שוב שלום לכם, לאחר חודשיים של פיילוט אפשר כבר להכריז מהפכת המחזור בראש פינה מצליחה ובגדול. מה שמקובל כבר ברבות ממדינות אירופה משתרש גם במושבה הוותיקה בדרך להפוך ליישוב הירוק ביותר באזור. השבוע שכונות חדשות הצטרפו לפרויקט, יריק ראוס כתבנו מדווח. אני מכניסה לפח שאריות, הנה יש פה תירס למשל שהתקלקל, קילוף ירקות, פירות. לראשונה בגליל המזרחי, חלוצת המושבות ראש פינה מובילה מהפכת מחזור חדשה, מחזור אורגני בפחי אשפה יהודיים שעוצבו ברחבי היישוב. בתור התחלה זה היה הדרכה בבתי התושבים, ויום למחרת הצבנו פחי אשפה, פחים מחומים לפסולת האורגנית, ומפה כבר התושבים שיתפו מאוד פעולה איתנו, וכמו שאתם רואים, זה עובד מצוין. אין ספק שזה טוב גם לסביבה, זה טוב גם חקלאות, וטוב בכלל לאנושות כולה. הדרישה מהתושבים היא פשוטה. הפסולת האורגנית חוזרת אל האדמה, היבשה עוברת להטמנה, ומה שניתן למחזר ממשיך למחזור. לא סתם ראש פינה נבחרה לפיילוט המחזור, כבר שנים שהתושבים שם מחוברים לטרנד הירוק. המחזוריות שלנו מתפקעות מאריזות פלסטיק, הפחים של העיתונים והניירות והקרטוניות עולים על גדותיהם, כי אנשים פשוט מפרידים. באופן טבעי כבר, זה חלק מאורח חיים של הרבה מאוד אנשים. מייסדי הרומנים של ראש פינה בוודאי חוקחים ידיהם בהנאה, מי אמר של הקמצנות כאן אין ערך. לא לבזבז דברים. ניירות למחזור נייר, פסולת קליפות וככה לקומפוסט. פלסטיק לפלסטיק, זכוכית לזכוכית, מה שאפשר. שלא לבזבז. ראש פינה חלוצה בהרבה דברים, אז אנחנו חלוצים גם בנושא של המחזור, של ההפרדה, זה חשוב לנו. בעוד חודש צפויים להתווסף לרחובות המועצה גם פחים כתומים למחזור האריזות בנוסף על הפחים החומים והירוקים. ראש פינה קוצרת שבחים ארציים על ההישגים היפים במהפכת המחזור, ובשלב הבא של המהפכה היא צפויה להתרחב ולהגיע אולי גם לעיר שלכם.